שלום לחברת הכנסת מלינובסקי, עוד דיון סוער. אנחנו רואים שפסקת ההתגברות מאושרת לקריאה הראשונה. על מה בעצם הזעם שלכם? ידענו שיהיו הצבעות היום. תראה, צריך להבין, היום יום שיבוש לאומי? לא, זה ממשלת שיבוש לאומי. תסתכל מה קורה לנו בביטחון, בביטחון אישי, בכלכלה, בחברה שלנו, וכאילו שום דבר לא מעניין. תראה מה קורה היום בכנסת. על מה כנסת היום דנה? על חמץ, על חוק דרעי 2, על המכתב שלטוני שקורה כרגע בוועדת החוקה. תקשיב, אנחנו החרמנו את הדיון הזה, זה לא דיון, זה עבודה בעיניים, זה פוטש שלטוני. אז יש מדינות שהפוטש שם קורה על ידי הטנקים, אבל יש פוטש שקורה בוועדת חוקה, וזה בדיוק מה שאנחנו רואים. אפילו בהצבעה נגד, אני לא מוכנה לתת לגיטימציה לבושה הזאת שקורית כרגע פה. היינו הרבה זעם על הייעוץ המשפטי של הכנסת, הם חושבים שהם בחרו צד אולי? זה בדיוק מה שקורה. אנחנו כבר רואים את הסתימת פיות, מה שקורה, אני 6 שנים בכנסת, לא היה דבר כזה, שיעוץ משפטי של הכנסת מפחד להגיד את דעתם, ושהם אומרים את דעתם, מיד אומרים שהם אנרכיסטים, שמאלנים. אתה רואה את האווירה הציבורית, אתה רואה איך מתנהג יושב ראש הוועדה, אתה רואה רוח הדברים. אז אנשים בדיוק, זה בדיוק הדוגמה, שכבר אנחנו רואים שיעוץ משפטי של הכנסת מאשר קו, וזה מה שיקרה לנו במערכת משפט, זה יקרה לנו במערכת תקשורת, כי אנשים מושפעים מהרוח המפקד. נתתי דוגמאות עכשיו בוועדה מהונגריה ופולין, עזבו רוסיה. אתם חושבים שזה רחוק לא יקרה. הונגריה ופולין, תראה את התהליכים שמדינות האלו עברו, ומה התוצאה הסופית. אגב, אנחנו לא שם. הם עדיין באירופה, אנחנו במזרח התיכון. אין לנו איזשהו, אתה יודע, אח הגדול שיכול לבלום. אז זה המצב, זה קטסטרופה מה שקורה. תעקו פה על רוטמן בוועדה, את הדיקטטור, את מסכימה עם האמירות האלה? אני אגיד לך. רוטמן הוא כלי נשק, טעון עם הכדור באקדח, אתה יודע, בקנה, אבל הוא נשק. מי שמנהל את האירוע זה בנימין נתניהו. לא צריך לאחס חשיבות יותר מדי גדולה, למרות שיש לו חשיבות לשמחה רוטמן. הוא רק כלי. יש מישהו שמנהל את העניינים, וזה בנימין נתניהו. הוא האשם המרכזי והיחידי בכל מה שקורה לנו פה במדינה.